אני מתחיל עם תבשיל דגים עם טעם עמוק של ים. אני מתחיל עם קסרול שאני מלא בו מעט מים, ככה 3/4. קסרול זה בעצם מחוות גבוהה עם ידית אחת. אני הולך למקרר שלי להביא את הדגים. במקרר שלי, בעזרת כפתור, את התא הקפאה אני יכול להפוך למקרר. לקח את הדגים שלי, אני אפלט אותם. לקחתי לברק, אדמונית ומוסר. אני אכניס את העדרות שלהם למים הקרים עם תבלינים וירקות שורש. אני מתחיל מאחורי הראש. אני מוריד את הראש של הדג. יש בו הרבה טעם, הרבה ג'לטין. אני אוסיף אותו בציר דגים, נתחיל בראשים. תמיד מאחורי הסנפיר. הדגים כמובן נקיים, ללא קסקסים. זה, אני אניח גם, ואני אתחיל בפילוט. ברור שצריך פה סכין חדה ונוחה לעבודה. סכין דגים מאורכת, תמיד אני מתחיל מהגב. אז יש לנו פילה מוסר, פילה לברק ואדמונית. לציר שלי אני מוסיף ראש של פטרוזיליה. גזר לבן. גזר כתום. אני אוסיף עכשיו פלפל אנגלי קצת, עלי דפנה, מלח, מעט, וכמובן את הזעפרן. ממש מעט זעפרן. מתחילים לבשל במים קרים, ולאט לאט זה מתחמם, אז הטעמים יוצאים החוצה. אם אנחנו מבשלים במים חמים ומכניסים בשר או דג, כל הטעמים נשארים בתוך הבשר. הוא מקבל צריבה של מים חמים. במקרה הזה אני רוצה שהטעמים ייצאו למרק. לדגים אני אתן צורה יפה. אני אתן את זה בצורת מעוינים. אתן ערבוב קל, ככה שהזעפרן יתחיל להוציא את הצבע שלו. אני מוסיף שום. גם קרישה. בצל, זה מספיק, ויין לבן. הקסרול שלי יוצא דופן, הוא עם תחתית טבעה בעובי של 10 מילימטר. הוא שומר לי על הטעמים, על המינרלים. אני רואה שכבר הציר דגים מתחיל לרתוח, אני אנמיך מעט הטמפרטורה. ניתן לו ככה לרתוח בעדינות. ועוד כמה דקות אני הולך לסנן את זה, להוסיף לזה עוד טעמים, להשלים טעמים וירקות, ולבשל את הדגים. הציר שלנו רתח, מוכן. אני אסנן אותו בשינואז. מסנן את קונוס. ציר דגים צריך להתבשל מינימום שעה. ועכשיו אני אתחיל בגילוף של ירקות. אני רוצה לבשל אותם. אקח גזר ואני אקלף אותו. אני רוצה לראות אותו עם החלק הירוק שלו. אז את הגזר הזה אני אכניס לבישול. הוא גם יוציא את הטעם שלו. אני יכול להוסיף לי חתיכת קרישה. זוקיני. זה חיתוך מאוד מאוד קלאסי. אוקיי, אני אוסיף גם שומר. ככה, איזה שתי חתיכות שומר. ועכשיו אני הולך לבשל את הדגים בדיוק דקה. אני אכניס את הלברק, מוסר, אדמונית. עכשיו
עכשיו אני אתחיל לסדר את הירקות והדגים. הגזר שלנו המעוצב יתבשל. עוד קרישה שתיתן לנו בסיס. אדמונית עם צבע נהדר. עוד חתיכה מהדג מוסר. ולבסוף, אני אוסיף עוד מרק. מרק, דגים, עם טעם חזק של ים, צבעים טובים, טוב לפני אימון, אחרי אימון, מאוד מאוד בריא.